ברוכים הבאים לפודקאסט בצהוב שחור. ערב טוב, פודקאסט בצהוב שחור, פרק 59. אנחנו באולפן, עידן לא יכל להגיע, זה לא הסתייע, אבל הוא איתנו, מקשיב. עידן, אתה איתנו? עידן? כן. יופי, יופי, זה חשוב שאתה איתנו. אז מושיק איתי כאן באולפן, פודקאסט סטודיו בראשון לציון, מעבירים לכם את פרק 59, פודקאסט בצהוב שחור. נשמח שתצטרפו אלינו, תהיו ככה מעורבים בכל הנעשה. בהמשך יצטרף אלינו גם מקס גרצ'קין, שהוא בעצם עדיין שייך לביתר ירושלים. הוא פשוט מושאל לקבוצה מאוקראינה, הוא יהיה כדי לשתף חוויות, להגיד למה הוא בעצם עכשיו פה בארץ והוא לא שם. וכמה מהר הוא חוזר אלינו. וכמה מהר הוא חוזר לשם, או כמה מהר הוא חוזר אלינו, כי כנראה שאנחנו צריכים אותו. בכל מקרה, שלום לכולם, תודה שהצטרפתם וממשיכים להצטרף. אנחנו מתחילים עוד פרק, אחרי עוד משחק, 1-1, שלא מסביע את הרצון, מוש. לא מסביע את הרצון. לא מסביע את הרצון בכלל, אני לא רוצה אפילו להזכיר את ה-25 דקות הראשונות, שבכלל לא באנו למשחק. אז באנו למשחק באיחור, וסיימנו אותו מוקדם מהצפוי. שיחקנו 20 דקות, משהו כזה, סוף המחצית, מאמצע עד סוף המחצית הראשונה. כששיחקנו זה היה נראה טוב, אבל אבל זה מעט מדי, וזה באמת, והאמת שגם קצת מאוחר מדי, כי כבר היינו בפיגור שהתחלנו לשחק. טוב, נרחיב עוד בהמשך, יש הרבה מה להגיד על המשחק הזה. בגדול, אני מאוד מוכזב ממנו. מאוכזב. מאוד. עידן? אני בכלל לא מאוד מוכזב ממנו. נראה לי שהיינו בסדר גמור, אני לא ציפיתי להיות ב, בוא נקרא לזה, באבחה. מה? אתה איתנו? לא שומעים אותך, עידן. התנתק לו האוזנים. תשלים אותו, כי אתה בטח יודע מה רוצה להגיד. כן, הוא חושב, הוא רצה להגיד. אין לו מושג הזה, רצה להגיד. אני אגיד לך מה רוצה להגיד. עידן, לא שומעים אותך, אחי, לא שמעו בכלל, נעלמת לאיזה 10 שניות. לא שמעו שהתחלת להגיד שלא ציפית שכל כך מהר נהיה ברצלונה, אז בוא תגיד את זה. אני אומר, לא דיברתי על ברצלונה כי הם חלשים, לא ציפיתי שנראה כמו מנצ'סטר סיטי, אבל יש הבדל גדול מאוד בין ביתר לבין הביתר של רוני לוי, אז נראה לי שאנחנו בסדר בסך הכל. אז אני בניגוד אליך מאוד מאוד מוכזב מהפתיחה, אני אולי אגיד את זה בחמוץ, אלא אם כן אתה כבר רוצה לרוץ לחמוץ, אז יאללה, בוא נתחיל, חמוץ מתוק, מצטיין, מושיק חמוץ שלך. אז בדיוק אני מתחבר לזה, החמוץ שלי זה האכזבה שלי מצמד המאמנים ומאיך שהקבוצה נראית עד עכשיו בליגה. אני חושב שאין לנו במצטבר בכל כמה שיחקנו? 5 משחקים כבר? בחמישה משחקים האלה אין לנו שעה של כדורגל טוב, שעה, אין, רוב מחצית נגד חדרה וכמה דקות אתמול. קיצור, זה לא מספיק טוב, אני באמת לא מרוצה, או שהשיטה, ונדבר על זה בהמשך, כי כתבת את זה בליינאפ, או שהשיטה לא מתאימה לקבוצה, או שהקבוצה לא מתאימה את עצמה לשיטה, או לא יודע, צריך נדבר על זה בהמשך על השיטה, אבל בגדול, הצוות המאמנים ואיך שהם עלו, ואיך שהקבוצה נראית, זה בעיניי מאוד מאוד חמוץ, אני ציפיתי באמת להרבה יותר, ולא לא מבוסס על כלום, ציפיתי הרבה יותר, כי ראיתי והיה גם זמן לתרגל. ובדיוק זה הנקודה, הם מלא פגרות ונבחרות, ולנו אין הרבה שחקנים בנבחרות, אז יש זמן לעשות ולתרגל. וכן, אני מודע לפציעות, ואני עושה הנחות על הפציעות, הכל בסדר. עדיין, עם מה שיש, היינו צריכים לראות הרבה יותר טוב. לזה ציפיתי מדרפיץ' וברדה, ובינתיים אני לא מקבל את זה. אני אמרתי לך, כשאמרת לי את זה, אגב, אני מסכים איתך, אמרתי שאני חושב שזה יותר השחקנים שלא מסוגלים להפנים, או לא יכולים בגלל כושר או כל סיבה אחרת, או משמעת. כושר תגיד בדקה 80, אבל לא בדקה 20. או משמעת. לא. אז זה התפקיד של המאמנים. יפה. אז אני אומר, אני לא חושב שהם לא יודעים להעביר את השיטה, כמו שאני חושב שהשחקנים או עוד לא התרגלו, או לא ממושמעים מספיק. מה אני אגיד לך? כי אנחנו ראינו במשחק אימון את הלחץ הגבוה, זה יותר, אבל זו הייתה קבוצה גם חלשה. לא משנה, אשדוד לא חלשה בכלל. זה מגביר את האכזבה שלי. כי ראיתי במשחק אימון מה אנחנו מסוגלים. אבל אני לא רואה את זה במשחקי ליגה, וזה מגביר את האכזבה. רגע, לא הבנתי, לא ראיתם את המשחק אתמול? ראינו. נו, אז לא, מה, לא היה לחץ גבוה? לא מספיק טוב. לא מספיק, וגם מפוזר. 75% מהזמן היה לחץ גבוה. אחד עולה, השני, אם הוא לא עושה איתו את הלחץ, אז זה לא שווה כלום. רגע, עידן, אני בדיוק, אני אגיד לך מה שעוז אמר עכשיו. כי
לזה ששחקן אחד רץ קדימה על הבלם שלהם, זה לא לחץ. לחץ זה שכל הקבוצה יודעת ללחוץ ביחד, ולא תמיד השחקן שלנו מאחר ללחץ. אתה יודע כמה פעמים ביתר ניסו לעשות לחץ, ונתניה יצאו ממנו בקלות, והם לא מי יודע מה מניעים טוב מאחורה, ועדיין הם יצאו בקלות מהניסיונות ללחץ המזויף הזה שעשינו אתמול. לא, לא היה לחץ גבוה. וזה לא רק זה שמאכזב אותי, זה גם עוד הרבה דברים במערך, ואם איך שהם עלו, אני לא יודע, אני ממש... לפני שאתם ממשיכים, אני רוצה להציג את הסקר שלנו, הקבוע. פעם אנחנו נשאל אתכם מי הצמד המועדף עליכם בהתקפה, בהנחה שכולם קשירים. אם אתם הייתם צריכים לבחור שניים בשיטת היעלום, את מי הייתם בוחרים? את שואה ואתר, או אתר וגלאופיליו, או שואה וגלאופיליו. אתם בוחרים, אנחנו ניתן בסוף הפרק את הבחירות שלכם, בוא נראה מה אתם חושבים על העניין הזה. מושיק, איך אתה עם העניין הזה? אני, לדעתי, שואה וגלאופיליו. עידן? אני לא, אני חכה. אני רוצה להתייחס קודם כל למה שאמרתם קודם, עברתם נושא כאילו כלום. יאללה, שחק. זה ששמת סקר סבבה. יאללה. אני מדבר איתי על זה, אני חושב שביתר עשו לחץ גבוה אתמול, עשו לחץ... דרך אגב, גם זה השיטת משחק של נתניה, אבל נשים את זה בצד. ביתר עשו את זה, עשו את זה גם בצורה טובה מאוד. דרך אגב, המספרים תומכים את זה. ברגע שאתה מחלץ 14 כדורים בחצי המגרש ההתקפי, כנראה שאתה עושה לחץ גבוה, וכנראה שגם שאתה עושה אותו טוב. ואני כן חושב שזה מספיק איתם? לחץ גבוה בצורה טובה. טובה מאוד אפילו. אני לא יש עוד מה להשתפר, יש עוד מה בתיאומים, אבל בסך הכל, אני חושב שעשו לחץ טוב, ורואים פה שינוי דרמטי ממה שהיה עד עכשיו, ממה שהיינו רגילים לראות. ורואים את השיפור ממשחק למשחק, ורואים את התיאום בלחץ שקורה. אני אומר לך, רואים את זה, והם הרבה פעמים הלכו ללחוץ קדימה עד השוער, ממש. עידן ורד רץ מלא פעמים לעמוס, וגם אתר עשה את זה, וגם מיכאל עשה את זה, וגם מוחמד עשה את זה. כל החלק הקדמי והתקפי תמיד הלך ללחוץ קדימה, אהבתי את זה מאוד. לא סתם 14 חילוצי כדור בחלק של היריבה, זה דברים שלא קורים אצלנו בדרך כלל. דוק קראו אצלנו עם רוני לוי, כי השיטת משחק הייתה שונה, זה נכון. אני לא משווה אותנו לרוני לוי, אני משווה אותנו לציפיות שהיו לי מדרפיץ' וברדה. ואני חושב שאנחנו עדיין לא שם, אנחנו רחוקים מלהיות איפה שצריך להיות. אני חושב ש-14 זה יפה מאוד למשחק. באופן כללי למשחק הספציפי הזה, זה נתון טוב מאוד. עידן, תן לנו את החמוד שלך. החמוד שלי, אני עכשיו אתן לך אותו. זה ניצול הזדמנויות. אז אני אתחיל פה, בגלל שלא עשינו פוד אחרי בני יהודה, אז אני רק אתן במילה, שנגד בני יהודה החזקנו 70% בכדור, בעדנו 18 בעיטות לשער, ורק אחת למסגרת, כמובן שלא כבשנו. אתמול נתנו 12 בעיטות לשער, 12 למסגרת, 6 לשער, וגול אחד. יותר טוב, אבל כמובן לא מספיק. ברגע שאנחנו מתהדרים בכך שביתר היא קבוצה התקפי, יוזמת, מרבה להבקיע, אתה לא יכול לבוא עם מספרים של 10% מהאיומים שבאים לכדי שערים. יש לנו 67 איומים לשער ורק 7 שערים. 10% זה מעט מדי. סתם בשביל השוואה, בחיפה יש 15%, ובנתניה זה בכלל לא סביר, זה 27%, מספר בהחלט גבוה. יש להם את הפירוק על סכנין, זה מעוות. איך? יש להם את הפירוק נגד סכנין, זה קצת מעוות הסטטיסטיקות. נכון. אבל בגלל שאני הדיוט וגם קצת אידיוט, עשיתי עבודת מחקר, ושאלתי את האיש והמספרים, האנליסט אדם רוזנטל, בערך מה היחס הקונברשן הסטנדרטי, אם אפשר להגיד. זאת אומרת, על כמה על כל איום, על כל כמה איומים, נגיד יש גול, בגדול. אז כמובן שאי אפשר באמת לגעת במספר, אבל הוא אמר לי בגדול, ש-15% מהאיומים למסגרת הם בערך שערים. ואנחנו עומדים על 10. בקבוצה התקפית כמו שאנחנו רוצים, ולא קבוצה סטנדרטית, זה אמור להיות גם יותר מ-15 לדעתי, ככה שאנחנו עוד רחוקים מלהרשים, וזה החמוד שלי. לא רק המשחק הזה, גם המשחקים הקודמים. אוקיי, החמוד שלי דווקא נוגע ללירן עטר, ולהתייחסות אליו. אני משהו כאילו, התבנית הזאת וכל מה שקורה, המעטפת הזאת בביתר, המקצועית, המנהלתית, הכל נראה לי, אני פשוט שמח על כל מה שקורה בביתר, באמת, על כל ההתנהלות, חוץ מהנקודה הזאת, של הבנקר הזה, הבנקר הלא מובן הזה, שאלירן עטר מקבל עדיפות כמעט מוחלטת. אני רואה כאילו אמרו, טוב, אלירן כך, זה הקבוצה שלך, קח את המפתחות, אנחנו סומכים עליך. עכשיו, ברגע שרואים שזה לא עובד, ואתה יודע, יש תקופות, יש לאלירן גם, היו תקופות גם טובות, ויהיו לו גם תקופות טובות. אבל ברגע שאתה רואה שהבן אדם לא במומנטום חיובי, אתה חייב להוריד אותו לספסל. גם אם זה אומר על חשבון, לתת לצעיר לשחק, לתת לפדידה. כשפלייטר יחזור, אז באמת לא, הוא מרגיש כאילו, קודם הוא, ובאמת מרגיש כאילו הווטו הזה, הטאבו הזה של אתר בשפיץ,
אני לא אוהב את זה. ואמרו גם, הם אמרו, המאמנים, אנחנו סומכים עליו, רוצים לתת לו את המושכות, אבל לפי דעתי צריך לראות שהמומנטום הזה הוא לא חיובי, ופשוט להוריד אותו לספסל. לא, זה הסקר שלך בצד, לא רואים אותו כל כך טוב. רואים אותו מצוין. אז אם אתה רוצה שיענו אולי תזיד אותו. לא, לא, רואים אותו מצוין. עד עכשיו ממשיכים לענות לו. מושיק. כולם יענו שוע וזה, כי זה הראשון הכי נוח. אין גישה לאחרים, אני רואה את זה. אצלי יש גישה. שהמאזינים יכתבו בתגובות, יאללה, בוא נתקדם. מושיק, מה המתוק שלך? המתוק שלי זה... בוא נקרא לזה, זה מתוק עם טיפה חמיצות, זה מיכאל אוחנה. כי בוא נגיד, מיכאל נתן אתמול באמת ניסה ובעד, וכשהוא משחק טוב, אז כל ביתר נראית אחרת. ביתר, וכתב את זה גם משה בפייסבוק. משה ארזי. משה ארזי. ביתר מאוד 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 תלויה במיכאל אוחנה, אולי אפילו בצורה קצת מוגזמת ומסוכנת. אנחנו צריכים ששחקנים כמו אתר, כמו, לא יודע, שחקנים אחרים, אלי מוחמד, שחקנים אחרים שיקחו קצת יותר ממיכאל, כדי שלא יהיה כל הלחץ על הכתפיים שלו, לא ברמה של להתמודד עם לחץ, אלא ברמה של גם כל הזרקורים אליו משתי הקבוצות, אז זה בעייתי. הוא היה טוב, הוא המתוק שלי, המעורבות שלו, והוא שחקן מצוין, אבל צריך לעזור לו קצת, ומזה אני מצפה מסביב, וזה אני מצפה שהמאמנים יגרמו לזה לקרות באמצעות שחקנים נוספים לידו. עידן? אני המתוק שלי, תראה, אמרתי לכם את זה גם קודם, זה אומנם לפרקים, אבל רואים ביתר הרבה יותר טובה, ביתר לוחצת, ביתר חוטפת, בדגש על אלי מוחמד, שגם עשה טעות, אבל רואים ביתר מאיימת, לא מספיק כובשת לצערי, אבל רואים ביתר הרבה יותר דינמית, רוצה, דברים שהיו חסרים מאוד בשנתיים האחרונות עם רוני לוי וגם עם המאמנים הקודמים. סוף סוף ביתר אטרקטיבית, אני אומר לכם, אני מחצית ראשונה אתמול, הייתי על דופק 180 כל המחצית. היה משחק טוב לשני הצדדים, גם נתניה היו טובים. אבל זה ביתר שאני רוצה לראות, ואני נהניתי מזה מאוד. אני חושב שיש פה שיפור משמעותי, ואנחנו בדרך הנכונה, לא יודע אם זה תהליך שלוקח זמן, אליפות בטח לא ניקח השנה, אולי כן שאלת מושיק להגיד לך שכן. בוודאי. במיוחד שאני רואה את הליגה מסביבנו. רואים פה שיפור וצריך לקחת בחשבון באמת שהרבה שחקנים לא היו אתמול, שיש נזרים שעדיין לא נכנסו בכלל לרוטציה. נראה טוב, זה המתוק. עוז, מתוק. אוקיי, המתוק שלי נוגע לכך, דיברת על זה שבשנה שעברה ובכלל, בשנים האחרונות מאז אייסטר, מי היה שם בצד ימין? ידעתי שתגיד מגבו. מגבו? לא, מי היה בצד ימין שהיה את אייסטר, שכחתי? קונטה, מה זה? קונטה, נכון. מאז הימים של אייסטר וקונטה, אנחנו לא ראינו מעורבות כזאת של מגנים בהתקפה. תשמעו, מגבו, חלוץ מרכזי, תמול שיחק. אני לא יודע מה קרה לו. אגב, הוא תמיד הספיק לחזור. בסדר, מגבו לא מושלם, אבל אני נהניתי ממנו אתמול. כן, אמרת. ואני קיוויתי שהוא יפתח ושמתי אותו בליגת החלומות, והוא יחזיר לי על זה. ואני שמח ואני מקווה שיתנו לו את ההמשך. יתנו לו את הקרדיט. זאת אומרת, מגבו צריך להיות, לפי דעתי, המגן הראשון שלנו. אוקיי, אבל בכללי, לא, בכללי, או קמפוס ומגבו, מאוד התקפי, מאוד קרובים לשער, מאוד מעורבים בשליש האחרון, ואני אוהב את זה, זה המתוק שלי. סבבה. מצטיין במהירות. אלי מוחמד. אלי מוחמד היה, למרות הטעות והעיבוד, והיה לו עוד איזה כמה פיקשושים גם אחר כך, הוא פשוט, וראינו את זה לאורך כל המשחק, הוא עושה פעולות של, באמת, הוא הזכיר לי קצת את אלי מוחמד שהתלהבנו ממנו בשנה שעברה בכל מיני משחקים. הוא היה רמה מעל כולם על הדשא. אלי מוחמד באמת היה גדול אתמול, וזה במהירות השחקן המצטיין שלי. גם הנתונים, אגב, תומכים בזה. עידן? מבחינתי אורל דגני. יש. גם עבודת הגנה טובה מאוד מול הסילונים של נתניה. גם הרבה מאוד כדורי עומק קדימה. גם הוא בעצמו עושה תנועות קדימה. 100% במאבקי קרקע, 100% בכדרורים, 100% בתיקולים. 9 חילוצי כדור. משחק מדהים שלו, לדעתי. אורל דגני המצטיין. אתם יודעים מה קרה היום? נו. אנדרטייקר הכריז על פרישה. זה ידוע, לא היום. זה עצוב, בזמן האחרון, אבל זה מוביל אותי למצטיין שלי. טבח. טל בן חיים, איזה שחקן, אני אומר לכם, אנדרטייקר זה צריך להיות רשום לו על המצח. אנדרטייקר. אני חולה על השחקן הזה, אני אוהב את מה שהוא מביא למשחק, אני אוהב את הפייטריות שהוא כמו ילד שעלה מהנוער שיחק אתמול. מה זה? אני לא ראיתי, באמת, הוא לא נגמר,
והלוואי שלא ייגמר, ומבחינתי, כשקונטה עושה פרצופים, תלו שתי כפות, תוריד אותו לספסל, ושיעלה את הבח, באמת, ויסחוב את ההגנה הזאת יחד עם דגני המצוין, באמת, אני היום רשמתי בטוויטר, העליתי ציוץ בבוקר, Change my mind, לביתר יש את הבלמים הכי טובים בליגה. אז אני, קודם כל, אני רוצה רק במשהו קטן להתייחס לדבר הזה שאמרת עכשיו, השפת גוף של טל בן חיים, אחרי שסופסל כל העונה, זה משחק ראשון שלו, לעומת השפת גוף של אלירן עטר, זה בדיוק ההבדל שאני חושב שאתה התכוונת אליו בדברים שאמרת גם קודם על אלירן. הוא פשוט סופר מקצוען וסופר כיף שיש לנו אחד כזה בקבוצה. חבל על הזמן. מחזק לאללה. אגב, עוד משהו אחד לגבי טל בן חיים, שזה פנומנלי, יחסית למשחק הזה, מתוך 72, אם אני לא טועה, 72 מסירות, הוא דייק ב-71. זאת אומרת, 99%. כן, זה לא חוכמה, זה בלמים, עוז, עזוב. לא, לא. לא, לא חוכמה, לא חוכמה. כל הבלמים בארץ זה ככה, עזוב, עזוב. 99 זה נדיר, זה כמעט ולא קורה. נטול טעויות, בראבו לטל בן חיים. בסדר, עזוב, זה... מזה אני פחות מתרגש. אני רואה דברים מסביב, אני מסכים, זה אני קצת פחות מתרגש. עידן, זה ספיץ' ככה לפני שאנחנו מעלים את מקסים? רגע, מה רציתי להגיד לך לגבי... שרציתי להגיד לך גם שההגנה של נתניה, דרך אגב, יש להם בלמים לא רעים. אתה אומר שבית"ר הכי טובים בליגה, אני חושב... אני לא חושב, עידן, בכלל לא. לא בטוח שאתמול במגרש, הבלמים שלנו היו הכי טובים על המגרש. מי? גנדלמן, אחי, הוא עשה טעות של גול. בסדר. סליחה, הוא עשה כמה טעויות. לא, לא, עידן, אני דווקא לא מסכים איתך. טל בן חיים עשה טעות של גול שלא עלה לנו בגול, למזלנו. עידן, ההגנה של נתניה, ברשות השוער שלהם, ניסו, כי זאת ההוראה, כנראה ראינו את זה בפירוש ובמובהק במשחק אתמול, אין דבר כזה לבעוט כדור ולהעיף כדור, כנראה שהמאמן שלה. אתם רק מניעים מאחורה, מתחילים לשחק. לא, צריך להגיד, צריך להגיד. והרבה פעמים, רגע, עוז, והרבה פעמים, בחוסר ביטחון, וזה לא מספיק טוב, והשוער שלהם אין לו משחק רגל מספיק טוב, דני עמוס, אני באמת חושב שאם היינו, אם היה לנו שחקנים שיותר שחקים לעומק, ויותר רצים עליהם, אמיתי, לא באיחור, אז היינו יכולים להיות הרבה יותר מסוכנים. צריך להגיד, מכבי נתניה, קבוצה מאומנת, התוצאה משקפת את מה שראינו אתמול. באמת, אמרתי את זה כבר היום בפוד אחר, אני, אם היה לי אפשרות לקחת את אטפלד לנוער של ביתר, מבחינתי זה הרכש הכי טוב שיכול להיות לנוער העונה. מאמן, אני אוהב את המאמן הזה, באמת. אני רואה איך הוא מחזיק אותם, אני חושב... אפשר לראות את טביעת אצבע של מאמן בקבוצה, בשחקנים. אני... אהבתי מה שראיתי ממכבי נתניה, ואני צופה להם פלייאוף עליון. שמע, שכוביץ' הזה, שחקן מפחיד. אני חושב שהוא על הפנים, אגב, שכוביץ' הזה. אתמול הוא היה הכי טוב על המגרש. בולשיט. מכל השחקנים שלו היו על המגרש, מכל ה-20 ו-whatever, הוא היה הכי טוב על המגרש. אני אומר לך שתבדוק שוב, תבדוק שוב מה עידן ורד עשה לו ברחבה בגול, ומה בכללי, כאילו הוא לא הצליח לעמוד הרבה מולו, ואני... אני עקבתי אחר, והוא היה צריך לקבל 3 צהובים, משהו כזה. עוד דבר אחרון שאני רוצה להגיד על המשחק אתמול, כי לפני שאתה עובר למקס, ולפני שבטח גם לעידן יש משהו להגיד, זה הסיפור הזה עם, עם הצמד, עם איך שהם עלו בהתחלה, התחלתי עם זה קודם, אז עם איך שהם עלו, זה לא הגיוני לעלות במערך כזה, שאני לא יודע, מיכאל אוחנה היה אמור להיות בשפיץ, כאילו איך זה לא בדיוק הסתדר, כאילו עלינו עם כן, חלוץ. כן, זה היה בזרף. מדומה. בדיוק, לא עלינו עם חלוץ. אתה יודע מה המשפט הראשון שלי בחנות לפוד? פוד נתניה, 1-1. משפט ראשון, לא הבנתי את המערך של ביתר. אז בדיוק, אז לא דיברנו על זה, עכשיו אני אדבר איתך על זה, אז אני אומר לך, אני ממש לא מבין למה הם עלו ככה. זה היה 4-4-2, אבל עם חלוץ מדומה. 4-4-2, לא בלי 2. כאילו רצו שהם יצטרפו. 4-6. לא, הם יצטרפו. לא יודע, משהו כזה, תקשיב. יצטרפו מהגפים. אני... אין חלוץ טבעי, זה בעיה. לא היה חלוץ טבעי, ולא היה לנו את השפיץ הזה שצריך להיות... ואלירן הוא לא יכול להיות השפיץ הזה, וגם הוא לא תופקד ככה כי הוא בורח לאגף, וורד לא יכול להיות, ומיכאל בטח לא יכול להיות כי הוא צריך להיות מאחורי. אז במשחק הזה שאין לך ברירה, אתה יודע מה, ופלייטר פצוע, אז תעלה עם ירדן שוע בשפיץ. אני באמת לא מבין למה הם עלו ככה, זה מלכתחילה, איך שהתחיל המשחק ראיתי זה ולא הבנתי את זה. עידן? לא, אני מסכים, אני גם כן לא הבנתי את המערך בכלל. היה לא... לפרקים זה נראה כאילו זה היה יהלום שם, היה את המבנה הזה של היהלום. לפרקים קצרים. אבל, כן, אבל כי בסוף היה לך את קריאף אחורי, והיה לך את מוחמד מצד ימין, ואת את מיכל מקדימה, ולא יודע, היה שם איזה סמטוחה. לא היה לברור, אבל עדיין בטרה לדעתי שחקו טוב, נראו טוב, נחצו גבוה, אטרקטיבי, מהיר. בסדר, עוד יש הרבה מה לתקן, אבל לאט לאט.
גם אם סגל חסר ונראינו ככה, אז אני אומר, אנחנו בסדר. אני גם רואה עתיד מתוק, אידן. זה חמוץ נוסף, זה שגם חיפה גם ברשב הפסידו, ולא השכלת לנצח ולהתברג למעלה. הזדמנות שנייה שלך, כי גם בני יהודה הייתה כזאת. ביתר וולד עד לירושלים, במקום גשם, שים להם פה בעיניים. וואי, אם היינו מנצחים, אתם מבינים שהיינו מקום שני, משחק חסר? כן, המקום לא מעניין אותי, אבל זה עוד לצבור נקודות תקשיב טוב, כל הקבוצות שמסביבך, הגדולות, שמתחרות איתך על האליפות, שיחקו אחת נגד השנייה, אתה לא שיחקת נגד אף אחת מהם. אז באיזשהו מקום, ואתה תיפגש איתם בקרוב מאוד, אתה צריך לקחת נקודות מהם, אין ברירה, אתה מפסיד נקודות נגד בני יהודה, אתה מפסיד נקודות נגד נתניה, אתה צריך לנצח את מכבי חיפה, אתה צריך לנצח את מכבי תל אביב, את הפועל באר שבע. אגב, יכול להיות שיהיה לנו יותר קל במשחקים האלה, באמת אני לא פוסל את זה, כי עם השיטת משחק ועם הפילוסופיית משחק, יכול להיות שבמשחקים כאלה יהיה לנו, נראה הרבה יותר טוב, נהיה יותר שמחים מהקבוצה. אני מקווה מאוד שאתם צודקים. עידן, אתה רוצה? אגב, עידן, אתה רוצה להישאר איתנו על הקו? בטח. אני אשאר עוד כמה דקות, כן, כל עוד אני יכול, אני אשאר מקשום, אני אגיד לכם ואני ארד באמצע. אוקיי, אבל אתה בלי, אתה יודע, אתה עושה את זה בצורה... תכף עולה רכש מיובנטוס. שהאורח לא יעלב. אורח רכש מיובנטוס. אז אני רוצה, חברים יקרים, התכנסנו... לא, איזה קמפוס, עד שני אתה. אני רוצה, התכנסנו כאן היום. כדי לקבל, ותכף אני גם קצת אצחק עליו, אבל בינתיים אני רק אכבד אותו ואגיד, תעשו הרבה הרבה כבוד למקס גרצ'קין, המגן, שהוא גם לגיונר, והוא משלנו. געגועים, געגועים, מקס. הוא אמנם גנדל במכבי תל אביב, אבל די, זה כבר הפך לצהוב שם בברידים, צהוב שחור. תודה רבה חברים, ובאמת כיף להיות איתכם פה, וגם אני התגעגעתי. על הכיפק, אז מה שלומך בימים אלה? תאמת סדר גמור, חזרתי לארץ להשתקם מפציעה, כמו שחלק ממכם יודעים, וזהו, אני לקראת שלבי הסיום של השיקום, ומקווה בקרוב לחזור. איזה פציעה מדובר? היה לי שבר בבוען, בכף רגל ימין, שזה גם, היה את זה לאלירן שנה שעברה, מי שזוכר, זה גם פציעה שהיא קצת בעייתית, כי אי אפשר לזרז אותה, אי אפשר לשים גבס, אי אפשר לעשות יותר מדי פיזיותרפיה, יש לה מועד חזרה בדרך כלל בין חודש וחצי לחודשיים, וזהו, אז בינתיים אני כבר כמעט חודש וחצי בחוץ, ולקראת סיום, אז מחכה כבר לחזור, רעב. רעב. בוא נדבר רגע על ההתאקלמות שלך שם. יצאת, לקחת את ההחלטה, אמרת אני עובר, שחק בחול, אולי לא בליגות הבחירות שלנו, שיש באירופה, אבל אולי משם דרך יותר רגיונית להגיע גבוה יותר. אבל אז הגעת, ותמשיך אתה. קודם כל כן, אתה צודק. מלכתחילה, גם שהגיעה הצעה, וליגה אוקראינית, אני כאחד שחובב כדורגל עולמי ומאוד בקי, גם לי לא נשמע כל כך סקסית. אבל אחרי שאתה יודע, קצת חקרתי לעומק וראיתי שהקבוצה סיימה במקום השלישי בליגה, והיא משתתפת בזירה האירופאית, אתה יודע, דברים כאלה שחקן, במיוחד שבגיל דוברת שלי, השפה. כן, זה מושך, כי זה חשיפה, וזה לנסות לשחק בזירה האירופאית, ולנסות לאתגר את עצמך בעוד מקומות. וכמו שאתם יודעים, אני עזבתי את ביתר, נכון, לעונה הזאת לפחות, בלב כבד, כי זה לא שעזבתי כי היה לי רע, אני מאוד אוהב את המקום, ונהניתי מכל יום ויום שם. פשוט... צעה שמאוד התגרה אותי מבחינה מקצועית, כן? להגיד אם עשיתי החלטה נכונה או לא, אני לא יודע להגיד, אני יודע להגיד שאני אשלם עם עצמי. אני כרגע עובר גם תקופה מאתגרת שם, והפציעה באה לי בזמן לא טוב, כי יש לי משחק סופר חשוב בשבוע הבא נגד לסטר, וביום חמישי הזה נגד אתונה, אז כאילו אני גם עומד לפספס משחקים שבשבילם, די עברתי לשחק בקבוצה הזאת, אבל זה חלק מהמקצוע, אני אשלם עם ההחלטה, וזה, ננסה להתקדם לאט לאט. מקס, תגיד, שאלה, איך הפסיליטיז במועדון שאתה נמצא בו, לעומת נגיד מה שהיית בביתר? זה מעניין אותי ההשוואה והרמה של הליגה, ובכלל המתקנים וכל הדברים האלה. כן, אני אגיד לך שאני הופתעתי לטובה, לדוגמה, קבוצה שאני נמצא בה, אתם כנראה מכל הליגה מכירים בעיקר את שחטר ואת דינמו קייב, שאלה מועדוני פאר באמת, ולא צריך להרחיב עליהם, אבל לדוגמה, מועדון שלי,
שהוא יחסית לא מוכר כל כך בעולם, זוריה. יש לנו במתחם אימונים 5 מגרשים טבעיים ועוד מגרש סינתטי. יש לנו במתחם אימונים עצמו 2 חדרי כושר, יש לנו סאונה חמה, סאונה קרה, שזה קריו סאונה, אני חושב שבארץ יש אותה רק למכבי חיפה, אם אני לא טועה. יש בריכה, יש, תמיד, ארוחות בוקר, ארוחות צהריים. אנחנו, כשיש לנו 2 אימונים ביום, אנחנו נחים במתחם עצמו, יש לנו חדרי שינה לשחקנים. אז זה כביכול דברים קטנים, אבל שעם הדברים הקטנים האלה, אתה מבין, בסוף קורים באמת דברים גדולים, ולפעמים שואלים איך רואים קבוצות בליגה האירופית ובליגת אלופות, שהן יחסית לא מוכרות, קבוצות שלא כל אוהד כדורגל מכיר אותן, ושואלים איך הם מגיעים לרמות האלה. אז אני חושב בגלל הדברים הקטנים האלה, שדבר מוביל לדבר, וזאת המקצוענות בעצם. מקס, מאוד חשוב לי לדעת על התאום ציפיות בעצם שעשית עם המאמן או עם כל איש מקצוע אחר שם בזוריה. האם ידעת שאתה מגיע לעמדת המגן הפותח או שאמרו לך אתה תצטרך להילחם, אגב, עם ג'ואל אבוחנה? ג'ואל אבוחנה שחק בלם. כן, כן, אני אתקן אותך, ג'ואל משחק בלם בקבוצה שלי, וגם כשאני לא משחק, אז הוא לא משחק מגן. אוקיי. הוא בלם, ואנחנו משחקים את השיטה עם, אגב, כמו של ביתר, 4-4-2 יעלום, והוא משחק את הבלם שמאל, בגלל זה גם הופתעתי אז שבנבחרת שמו אותו בחמישה שחקנים מאחורה, שמו אותו את המגן בכלל, שזה עוד יותר התקפי, אז אני בעצמי הופתעתי. לגבי המעבר שלי, התאום ציפיות, אני אגיד לך, תראה, אני לא מאמין בזה אף פעם, ברוב הקבוצות שעברתי הגעתי, אם זה לחדרה, אם זה לביתר ירושלים, הגעתי כמגן שני כביכול. אני לא מאמין בזה שאומרים לשחקן, אתה תהיה מגן ראשון. אבל אם יש לך, סליחה, אבל אם אתה מגיע בנקודת פתיחה בביתר, שאתה יודע שאתה המגן הפותח, ואתה רץ עכשיו לעונה, שיכולה להיות עונה ממש מוצלחת, או שאתה יוצא לחול, אבל אף אחד לא מבטיח לך את המקום. אתה יודע, מגן זה לא כמו חלוץ או משהו שאתה, אם אתה טוב, אתה שם, ואם לא, לא. מגן זה בדרך כלל יש מגן פותח, זה כמו שוער פותח, אתה מבין? כן, כן, נכון, אתה צודק. במקרה שלי ספציפית, אמרו לי שכן, המאמן אישית רוצה אותי בקבוצה, ולא, אתה יודע, לפעמים עושים העברות על תקן המלצת סקאוטינג או מנהל מקצועי, אז במקרה שלי, המאמן ספציפית אמרו לי שהוא מאוד מעוניין בי, ושאני כן מגיע לשחק. עוד פעם, על העמדה שלי יש מגן גם ברזילאי. אז ידעתי שאני בא לתחרות, כביכול אני יודע שהמאמן רוצה אותי, אבל ידעתי שאני בא לתחרות, לא הובטח לי לשחק, אתה יודע, מגן ראשון קבוע. לשמחתי, הגעתי ועד הפציעה שלי שיחקתי מגן ראשון בכל המשחקים, ואתה יודע, לצערי, כבר חודש וחצי, שאני בכלל לא מתאמן עם הקבוצה, אז זה המצב כרגע. מה מצבכם בליגה? כמה משחקים היו? איזה מקום? היו 9 משחקים, אנחנו עם משחק חסר, ואנחנו במקום התשיעי, פתחנו לא טוב את העונה, אבל אנחנו במקום התשיעי, ואנחנו 5 נקודות או 6 עכשיו אחרי המשחק החסר, לפני, סליחה, המשחק החסר, מהמקום השלישי. אז ככה, אתה יודע, אפשר לעשות איזה רצף עד הפגרה, ולנסות להגיע למקום השלישי, זה אפשרי. בוא נדבר קצת... מה הסעיפו את העונה למעשה, מקס? מבחינה אישית? גם אישית וגם קבוצתית. תראה, מבחינה קבוצתית, השאיפה שלנו הייתה לנסות לעשות תצוגה טובה בליגה האירופית, וזה כרגע לא כל כך מצליח לנו, כי הפסדנו בשלושת המשחקים שהיה לנו, ובליגה גם לא כל כך הולך לנו. תראה, השאיפה בגדול זה לנסות לסיים בצמרת של הליגה האוקראינית, כמו שבדרך כלל הקבוצה הזאת סיימת, ובאירופה, אתה יודע, לנסות להציג פשוט יכולת כמה שיותר גבוהה, כי הסיכוי שלנו להפיל השלב הבא הוא די נמוך אז. מקסים, בואו נחזור קצת לביתר שלנו. אתה יצא לך לשחק גם עם מיכאל אוחנה וגם בלי. שאלה היא מה התרומה שלו גם על המגרש וגם מחוץ עליה, כמה זה היה חסר וכמה אתה רואה את זה עכשיו חוזר לעצמו. תראה, קודם כל, נגיד אני רואה משחקים של ביתר. אני עכשיו שם את עצמי במשבצת של האוהד ואני פשוט... כל משחק אני מחכה שהכדור יגיע למיכאל, כי זה מסוג השחקנים שאתה קונה כרטיס לראות אותו, כן? אם זה מהצד, או אם זה שאתה איתו במגרש, אתה רק רוצה שכל הזמן הכדור יהיה אצלו.
ואני חושב שאתם בעצמכם רואים שכשהוא משחק קוראים דברים טובים. כאילו, כן, אני חס וחלילה לא רוצה לנחס, ואני רק מקווה שהוא ימשיך לשחק, כי שחקנים כמו גורמים לנו רק להתרגש יותר מהמשחק. איך אתה מתרשם עד אתה מביתר? אתה עוקב מרחוק. כן, כן, אני עוקב. אני אגיד לך, אני מתרשם לטובה, כי עוד פעם, נכון ששתי משחקים האחרונים הקבוצה לא ניצחה, אבל אני חושב שתסכימו איתי שמשחקים כמו נגד נהודה, שהקבוצה הפסידה, אז אם להפסיד, אז זה להפסיד בצורה כזאת, שאתה מאיים, לא יודע, מעל 15 בעיטות לשער, ומנסה ליזום ומחזיק בכדור 70-80%, וכאילו, אני חושב שהשיטה הזאת והצורת משחק הזאת כן מתאימה לדנ"א של ביתר, ורוב האוהדים יסכימו אותי, שגם אם לא לנצח כל הזמן, אז לפחות לנסות וליזום, ולשחק את הכדורגל, ואני באמת מאמין שעם הזמן הקבוצה תלך ותתייצב גם מבחינת התוצאות. תגיד, מה לא עבד שנה שעברה בביתר בשיטה הקודמת עם המאמן הקודם? וואו, לא יודע, קשה להצביע על משהו, כי באמת ש... אני חושב שבפלייאוף קצת הלך לנו קשה, שהיה באמת רצף משחקים שלא הצלחנו לנצח, אבל קשה לי להצביע בדיוק מה לא עבד, כי לאורך העונה, אולי לא תמיד שיחקנו את הכדורגל הכי טוב, אבל כן הרגשנו שאיזשהו תהליך שאנחנו כן משתפרים, ולא יודע, אני בסופו של דבר, אם אתה יודע, על הנייר, סיימנו מקום שלישי, כן, היינו צריכים לעשות יותר, וכן, אתה יודע, לקחנו גביע טוטו, אני מנסה איכשהו להגדיר את העונה הזאת כהצלחה, כי עוד פעם, אני יודע שהאוהדים לא אוהבים את המילה הזאת, תהליך, אבל אתה יודע, גם רומא לא נבנתה ביום אחד, ואני חושב ש... אתה יודע, זה המשיכיות, ועוד פעם, אני לא מקשר את זה לחילוף מאמנים, אני באמת חושב שיש את ה-DNA עכשיו בביתר, שיש את הבסיס של כמה שחקנים שרץ משנה שעברה, והשנה הזאת הוא התחבר עוד יותר, ולך תדע, אתה יודע, אולי השנה, אולי שנה הבאה, שהתלכיד הזה ילך ויתחזק עוד יותר, ואז יהיה אפשר לדבר באמת על אליפויות ותארים, כי שם ביתר צריכה להיות בעצם. אבל ברגע שאנחנו, אני מסכים עם מה שאתה אומר לגמרי, ואני גם מבין את הנקודה שממנה אתה מדבר, בסוף, ברגע שעושים שינויים רבים כל כך בסגל, אני חושב שאם אתה היית נשאר, ואם היו נשארים עוד כמה מהעוגן שהיו שנה שעברה, יכול להיות שאז אתה יכול באמת לבנות תהליך. בהחלפת מאמן פה הייתה נדרשת, זה בפה מלא כולם אומרים, ואני חושב שרוני בעצמו מבין במודע לזה. אבל אם אתה מדבר על תהליך, אז צריכה להיות איזושהי יציבות, בעמדת המאמנים בוודאי, אבל גם בשלד של הסגל. אני חושב שמגן שמאלי, מגן ימני, בלם, זה עמדות שחייבים להיות קבועות, לרוץ שנתיים שלוש בשביל לייצר את ההמשכיות הזאת ואת ההצלחה הזאת. כן, תשמע, אני מסכים איתך בכל מילה שאתה אומר, כן, בקטע הזה של התלכיד. בסיטואציה שלי, כן, זה קרה קצת לא צפוי משני הצדדים, כי אני לא ציפיתי את ההצעה הזאת, והמועדון לא כל כך ציפה, אבל זה מה שקרה בסופו של דבר, אבל תראה, בבלם יש לנו, כמו שמקודם אמרתם, עוז אמר שיש לנו את השתי בלמים הכי טובים בליגה כיום, אני יכול להסכים עם זה שאם לא הכי טובים, אז בין הכי טובים, כן, עם את גני, איטל, ויש את אנטואן, ואור זהבי, שהוא בלם צעיר ומצוין, אבל אתה יודע, יש שחקנים צעירים בסגל, אם תעבור על כל עמדה, אתה תראה שחקן צעיר ואיכותי. אז יש תלכיד, אתה מבין? פשוט זה עניין של להריץ את התלכיד הזה עוד קצת, עוד קצת זמן, עוד קצת סבלנות, ובאמת, כאילו, בעונה הזאת, או אפילו בעונה הבאה, אפשר לרוץ על הכל, על כל הקופה. כמו שאנחנו יודעים, אתה עדיין שייך לבית ירושלים, מקווים שתישאר, אתה יודע, אני מת שתצא לאירופה, אבל אחי... הוא יצא כבר עוז, הוא באירופה, אתה יודע. לא, אני כאילו מת שהוא יצליח באירופה, ואתה יודע, יתקע יתד, אבל אין, הוא עדיין שלנו, לא יעזור. ואני רוצה לשאול אותך, רגע. אתה יודע מה זה מדהים, גם עוז, מה שאתה אומר, בסופו של דבר היית בבית עונה אחת, והיה פה חיבור, כאילו כן, אתה שחקן וגם, בית, זה וגם. מדהים הדבר הזה, באמת, זה לא דבר שקורה עם כל שחקן, אפילו יש שחקני בית, שכאילו אתה יותר התחברת לקהל, הקהל אוהב אותך באמת, אוהב אותך אהבה אמיתית. עידן, אני... רגע, במשך למה שאתה אומר, עכשיו עידן למקס, נחמיא לו עוד טיפה, אז אני קורא בתגובות פה, זה תוך כדי שבאמת כולם עפים עליך פה לגמרי, וגם בוואטסאק קיבלתי למסור לך דחוף, דש וחולה עליך מאוד,
חבר משותף שלנו, ליאור זדה. עכשיו הוא כתב לי. אחלה, ליאור, כן. מה, ליאור אימן אותי, ליאור. בליגה הלאומית שהגעתי עם מכבי, כן. גם אותנו, אגב. וואלה? כן, בהפועל בקעת הירדן. שם הוא התחיל, שם הוא התחיל. אנחנו הצ'אנס הראשון שלו. איש נדיר. מקס, אז רגע, לגבי השאלה של מקודם, אני חוזר אחורה. אתה עדיין שייך לביתר. איך, מה הקשר בינך לבין המועדון מאז שעזבת ועד היום? מאיזו בחינה? הרי אתם יוצרים באיזשהו מקום קשר, לא? אני פשוט לא יודע מה המטריה, כאילו. איזה קשר? הוא שאל. כן, תראה, אני אגיד לך מה... אני אגיד לך שאני בקשר מאוד רציף עם השחקנים, ואפילו אני אגיד לך שאצלנו באוקראינה, ששחקן נפצע, אז נותנים לו את האופציה לבחור או לעבור שיקום בקבוצה, או לטוס למדינה שלו, לרופאים שהוא מכיר וסומך עליהם, לעבור שם את השיקום. אז אני בחרתי לטוס פה לארץ, והחבר'ה של ביתר, אם זה נמרוד מלר ועמי מלכה, הם עוזרים לי בתהליך של השיקום. כן, כן, כי באמת, אני מכיר הרבה פיזיותרפיסטים, ובאמת זה אנשי מקצוע מהטופ. באמת מהטופ, וכן, ואז אני עדיין, בקטע הזה אני קשור למועדון, ואני בקשר עם השחקנים. מבחינה החוזית, אני יצאתי להשאלה עם אופציית רכישה, שזה אומר שכביכול... צריך לקרות משהו חריג שאתה לא תוכתם. המטרה של שתי הצדדים הייתה שבעזרת השם אני אסיים עונה טובה בחול, ואז האופציית רכישה... תתממש. תתממש, וביתר תרוויח עליי כסף טוב, ומצד שני אני אוכל להתקדם למקום אחר באירופה. המטרה שלי היא לא להישאר בקבוצה שלי עכשיו, אלא לנסות לעשות עונה כמה שיותר טובה, ולנסות, אתה יודע, לעלות במדרגות האלה. אבל עוד פעם, אני אף פעם לא פוסל, ואתה יודע, ביתר זה כמו בית בשבילי, ואומנם אני לא משחק כרגע בקבוצה, אבל... אתה רואה, אני מעורב ביום יום שלי, כאילו עדיין לא עזבתי. לגמרי, ואתה, מזכירים אותך מדי, אתה יודע, מדי שבוע גם בפורומים וגם בכל הפייסבוק ובקבוצת וואטסאפ שלנו, מדברים עליך הרבה, והשארת באמת רושם מעולה. מושיק, אתה רוצה להוסיף משהו? לא, רק באמת, אני מקווה שכמו שאוס אמר, שכן תצליח כאילו אנחנו מרגישים חלק מההצלחה שלך אם תצליח באירופה, אז הלוואי ותצליח. אבל אם לא, אז יש לך מקום, אנחנו במערבי, קרוב לקו, אז תבוא, אנחנו מחכים לך. אנחנו שם, רואים אותך מקרוב. רגע, יש לי שאלה, תגיד לי, יש שם מועדים באוקראינה? במשחקים לא ראיתי. לא כמו של ביתר. לא, את האמת יש מועדים, אבל פחות. אפילו אני אגיד לך במשחקים, אתה יודע, נגד דינמו קייב ושחטר, אין אצטדיונים מלאים, בלי קשר לקורונה. כמה האצטדיון שלכם מכיל? שלנו 12,000, סך הכל. כמו המושבה, פחות או יותר. כמו פדי של פעם. פדי של פעם, כן. אני רוצה לעבור, מקס, ברשותך, למשהו טיפה יותר רציני. יש שמועות שיש איזה שחקן פיפה שאתה לא מצליח לנצח לעולם. אני אגיד לך מה, אני כבר... התחיל לצמוח לי שערות לבנות בראש מהמשחקים איתך. אבל אני רוצה להגיד לך שאני שומע שאתה עושה לו בית ספר, זה פשוט חוסר מזל בינתיים. חד משמעי. מושיק, תגיד לי רגע, ראית פעם בן אדם, בועד פעמיים לשער ששם שלוש גולים? כן, אוז נקה, שיש לו מזל של חתולה, הוא ככה. מה זה? חתול שחור, זה לא חתולה. הובלתי עליו 4-1, הגעתי מול שוער, אמרתי לא נעים לי להשפיל אותו, אני אחמיץ. החמצתי, הפסדתי 5-4, אתה מבין? זה מלמד אותך. 5-4. זה מסר לחיים, מקס, אז אל תרחם, לא בכדורגל, תקרא. אם אפשר לקרוא, תקרא. זה המסר. בדיוק. לסיום אלי שוקרון שואל, הוא רוצה בעצם שתשתף קצת איך זה לכבוש שער ניצחון נגד הפועל. רק בשביל השיר היה שווה. וואי וואי. תשמע, אני אגיד לך מה, ללא ספק, זה היום המאושר בחיי. אגב, שמה... בלי קשר לכדורגל, כן? שמה הברית בין הקהל לבינך בעצם התממשה. נשמע עד סב. זה, לא יודע, זה אושר אילאי, אתה יודע, זה... לא יודע, אין לי מילים אפילו להגדיר את הרגע. ועוד איזה מהלך. כן, היה גול גדול. אני גם לא אחד ששם, אתה יודע, 20 שערים בעונה, אז במיוחד זכיתי לשים גול ניצחון נגד הפועל תל אביב, אז בשבילי זה עוד יותר מעצים את החוויה הזאת, והלוואי שזה יקרה עוד פעם. אני חולם על רגע כזה. אז מה נאחל לך לשנה הקרובה? שנהיה בריאים, זה הכי חשוב. קודם כל. חד משמעית.
כן. שתצליח, שתצליח עם הקבוצה, שתצליח ברמה האישית, ובאמת, שתמצא את היעד הבא בקבוצה טובה יותר באירופה, אתה ראוי לזה, אתה מסוגל לגמרי, באמת מאמינים בך. תודה רבה, כיף לי לשמוע, באמת כיף לי לשמוע גם שאתם אומרים שהאוהדים ממשיכים לפרגן בפורומים, זה לא מובן מאליו, זה גורף. זה באמת חשוב בשבילי, וזה הדדי. אז מקס, תודה רבה אחי, תודה שעלית, תודה על הזמן שלך. שמחנו להערך אותך, ומתישהו אולי גם תבוא לאולפן, אז נריץ פה קצת עוד כמה משחקים. באהבה, יאללה. לא כדאי לך, כי אני כבר מאומן, אבל אני אגיע. תודה, יאח. ביי, להתראות. ביי, תודה. עידן, מה, איך אתה מתרשם? אחלה מקס, פעם ראשונה שאני יוצא לי כאן לדבר איתו. אתה יודע, אנחנו מתגעגעים אליו, גם בגלל שהיכולת של המגנים השמאליים שלנו, לא בשמיים, אבל... למרות שבסדר, יש שיפור גם בהיבט הזה, ומקבו מתחיל לתת את התפוקה, זה בסדר. אבל כן, מקס זה מקס. מקס, כמו שאמרתי, התחבר לקהל, כול השנה בביתר, זה נראה כן. כאילו הוא גדל במועדון. נכון. זה מה שמדהים בילד הזה. היה חיבור, כן. באמת היה חיבור טוב איתו. הוא צנוע, הוא בחור כזה חיובי, והוא עובד קשה, ואנחנו מעריכים את זה. אנחנו מעריכים את זה, הוא עובד קשה. אני זוכר גם בהתחלה, הוא היה התננת, ספסל הרכב, הוא לא ישר נכנס. כמו שהוא אמר, הוא בא להילחם, ווואלה, הוא זכה ובצדק במקום, וגם בלב של האוהדים, וגם במקום בהרכב. אגב, לגבי השאלון, השאלה ששאלנו את הצופים בבית, מי הצמד המועדף עליכם בהתקפה, בהנחה שכולם קשירים, אז... כרגע מוביל ב-59% שואה וגלאופיליו. אחרי זה שואה ואתר, ורק בסוף אתר וגלאופיליו. אני חושב שיש פה איזה חוסר סביעות רצון מאתר, זה מה שאני מבין. אבל העודים מאמינים בשואה מאוד. כן, למרות שלשואה אין... נכון, היכולת הנוכחית מפתיע. חכה, אני, טוב, אז עידן, אתה יודע מה דעתי על שואה, ואני באמת חושב שהוא הענק ושיש לו פוטנציאל טוב, והוא עוד יתרום ועוד ייתן, ואנחנו נראה את זה בקרוב מאוד, עוד יומיים. עוד אומר את זה, עד היום עוד אומר את זה, אליווי גרסיה, שהוא תרום ביתן לביתה. אגב, יש סיכוי שפרדו יפתח מול פתח תקווה? יש סיכוי ששואה יפתח ויכבוש נגד פתח תקווה. זה בטוח, זה בטוח. לא, גם החלוקה תומסים. כי שי ברדה אמר ששואה יפתח. מאוד מאוד חשוב העניין הזה של החלוקה תומסים, באמת, אני הבנתי גם שמיכאל קצת התלונן על... קראו אותו אתמול, כן. גם את זה הרזי כתב בטור ובצדק. כן. היה איזה נקודה שלא הסכמתי, אני אגיב לו בפייס, אבל... אגב, עוד נתון חריג, שהוא לא כל כך חריג אם מדובר בעושה משחק, אבל 19 עיבודים למיכאל אוחנה, ביפר אחרי כן, כולם. כן, ראיתי. לפני כולם. לפני כולם, ואחריו אגב, 11 כל אחד, קניקובסקי, עם 11 עיבודי כדור, וחן עזרה. אני מאוד אהבתי את קניקובסקי. שחקן התקפה זה יותר, אל תדעו שם מספרים גבוהים בשחקן התקפה. אני גם מאוד אוהב את קניקובסקי, ואני חושב ש... צריך לסמן אותו, צריך לסמן, כבר סימנו אותו, צריך להביא אותו. אם זה היה תלוי בי, או הוא, או חזיזה. אני הייתי לוקח אותו לפני חזיזה. לשמונה. אני חושב שהוא יותר מתאים לנו. אחלה שחקן, הוא גם מתאים. הוא מצטרף הרבה, והוא פייטר, והוא... הוא ספורטאי, והוא צנוע, והוא אחלה באמת. יש לו גם שחקן כדורגל ברמה גבוהה מאוד. לגמרי. שהוא מהסוג של מהסוג של הביתר. אלוף הארץ ולהצטרף מקו שני. החולצה של ביתר תראה עליו טבעית. אלוף הארץ ולהצטרף מקו שני. ביחד עם אשכנזי, כן. חד משמעית. כן. טוב, עידן, אנחנו עוברים לצוויצריה. יאללה. אתה מוכן? יש לך, אתה בחרת את הצוויץ? צוויץ. יאללה, דבר, מה הצוויץ שבחרת? יש לי, בהתחלה... יש לזה הקדמה לציוץ, אבל אני לא אגיד אותה, לא משנה. אני רוצה לצטט את הבן של, איך קוראים לו? ביבי? שכחתי את השם שלו, אבנר נתניהו, לא זוכר של הבן של... כן, ביבי, משהו ביבי. כן, ביבי. לא, אתה זוכר כמובן, הבן של ראש הממשלה, אבנר נתניהו, עוד ביתר מוצר ידוע, נכנס לטוויטר לא מזמן, והציטוט שרציתי לצטט הוא שלו, שהוא השם, הוא אמר, אל תתפלו עם 4-4 לפני המשחק, כי... ציפינו למשחק עם הרבה שערים, עם הרבה הזדמנויות והרבה מצבים. אז הוא רושם, אוכל את הכובע בכיף. היה עזוי לחשוב ש-4-4 זאת תוצאה סבירה בישראל, ואני באמת באמת אוהב את אורי מגבו. אז נכון למשחק של אתמול, אני חושב שאורי מגבו באמת נתן טוב, משחק טוב, אני מסכים איתו. אהבתי מאוד את אורי מגבו אתמול, וגם רשמתי, אמנם נתתי את המצטיין שלי
לאורל דגני, אבל אם לא הוא, מגבו הוא כמעט המצטיין שלי, באמת היה מצוין. אז אני חושב שאני יכול פה להסכים איתו, וגם, כן, באמת אזוי לחשוב ש-4-4 זו תוצאה סבירה בישראל, ובאמת היה משחק כיף אתמול. 4-4, עידן, 4-4 זה תוצאה סבירה בישראל בכל המחזור. כן. משהו כזה. 8 שערים כל המחזור, זה הגיוני. סביר. מושיק, אני רוצה לתת לך ציוץ, אתה בחרת אחד, אבל אני חושב שאתה תזדהה יותר עם הציוץ של רובי. איפה אתה יודע מה בחרתי? אני יודע מה בחרת. בקיצור, אתה רוצה להגיד שני ציוצים ואין לך איך להפיל את זה. לא, אני אגיד לך למה אני רוצה שתגיד את הציוץ של רובי, כי זה משהו שאמרת לי באמצע המשחק. תגיד, נו. אבל אני לא מוצא את זה. אז אני אגיד לך בינתיים מה אני ראיתי. יאללה. אני ראיתי ציוץ של אדון משה פרימו. הוא כותב ככה. בדיוק כמו שנסעתי לקופסה. כן, למגרש הקופסה כילד, במונית שירות מכיכר המושבות, ככה אני מרגיש עכשיו לפני המשחק הערב מול ביתר ירושלים. מתח גדול והתרגשות עצומה, אין גיל לעדה. ברגע זה אני עם וויסקי והמיטב של מתי כספי, טוב, את הסוף אפשר לוותר. ואז סעדון שואל אותו, נראה אותך בטדי משה, אז הוא כתב לו פרימו, לא מגיע למשחקים בלי קהל נקודה. אז אני מנצל את ההזדמנות של הציוץ הזה להגיד ש... אני כל השבוע אומר את זה, לא יודע למה השבוע האחרון זה עלה לי בטירוף ש... די, נמאס, רוצים לחזור ליציע. אני חושב שאמרתי את זה גם לפני כמה פודים, אבל אני אומר את זה עכשיו ביתר סט, כבר צריך לעשות משהו בעניין הזה, הקורונה פה, אנחנו נחיה לצידה, תעשו תו סגול באצטדיונים, אצטדיון של 30,000 אפשר להכניס 5,000, 7,000, 10,000 מועדים במרחקים ובקפסולות ובלא יודע מה, אני כבר מתגעגע לשירים, אני מתגעגע ליציע, ואתה יודע מה, אני אפתח גם איזה סוגריים למה שעשו, לא יודע אם, לא כתבת את זה בליינאפ, מה שעשו לילד שעשו עליו חרם, לאביאל, לפמיליה. וואלה. אז קודם כל מגיע למשה חולון וללפמיליה, שפו ענק על הדבר חד הזה. חד משמעית. ולמה אני מחבר את זה? כי הם עמדו מתחת לבית והדליקו חזיזים ושרו לו שירים ובוא לפה, וזה ריגש אותי בטירוף, א', המחווה שעשו לילד, וב', הגעגועים האלה לשירים האלה של האוהדים של ביתר בטדי, אז דייג, אני רוצה, אני יוצא בקמפיין, אז תחזירו אותנו למגרשים, באמת. פעם זה היה תחזירו אותנו לכדורגל, אז הקמפיין החדש שלי זה תחזירו אותנו ליציע. אני עומד מאחורי כל מילה שאמרת, באמת שפו לארגון על המעשה הזה, באמת, ברמה הארצית, כאילו הם צריכים לשבור תקרה ברמה הארצית, זאת אומרת, הם גם יוצאים מהגבולות של הספורט, גם בדברים טובים. כשעושים דברים טובים, גם צריך לדעת פרגן. חד משמעי, תראה, שלחתי לך את הציוץ בקבוצה, בינתיים אני אגיד את הציוץ שאני רציתי לציין בצוויצריה, זה של אור כהן, שרושם רק אצל אוהדי ביתר, טקו עם יכולת טובה בסגל חסר מאוד, יכול להתפרש מהצד כחורבן בית שלישי. סליחה, לא הקשבתי לך, קראתי. מה, עוד פעם? רק אצל אוהדי ביתר, טקו עם יכולת טובה בסגל חסר מאוד, יכול להתפרש מהצד כחורבן בית שלישי. זה לא חורבן בית שלישי, פשוט אני לא חושב... שמע, אם היית נכנס לפייסבוק, היית מבין שכן. לא, אז אני בעצמי אמרתי שאני מאוד מאוד מאוכזב, כן? זה לא חורבן בית, אבל אני מאוד מאוד מוכזב. אני חושב שגם עם הרכב החסר, היינו צריכים אתמול לנצח. אנחנו מצפים להמון, וכן, אין מה לעשות. היום, הפעם אין תירוצים. אני כבר לא רוצה להגיד את המילה תהליך וזה. מבחינתי אין תירוצים, היה לנו גם זמן להתאמן, וזמן לתרגל. תנו לנו לראות את מה שאנחנו מצפים לראות מכם. אני חוזר, אני לא נתתי ציוץ בפעם שעברה, אז שלחת לי של רובי, אז אני אקריא את זה. כי אמרתי לך את זה תוך כדי המשחק, נכון? נכון, בגלל זה שלחתי לך את זה. אני צריך להתחיל לצייץ בעצמי, אולי, ואז אני אביא ציטוטים של עצמי. יאללה. אז הוא כותב ככה, עידן ורד, אני אוהב אותך, על איך שרצת החוצה בחילוף, בסוגריים, כן, כן, כמה שזה נשמע מטומטם, סגור סוגריים, מגיע לך הכל. רק שחקן שהקבוצה היא כל מה שחשוב לו, רץ ככה שמחליפים אותו, קפיטן, לב צהוב. אז קודם כל, זה בדיוק מה שאמרתי לך במשחק. אגב, עידן שיתף את זה, עידן ורד. אז אמרתי לך, תראה איזה גבר, באמת אני חושב שהוא לא היה ביכולת טובה אתמול, אני באמת חושב שהוא, לא יודע, כשיחזרו כל הפצועים, אני לא בטוח שיש לו גם מקום ב-11, אבל אני אוהב את הלב שלו, אני אוהב את הנשמה שלו, אני אוהב את האכפתיות שלו, לרוץ ככה, וזה מסר, תשמע, זה לא משנה כלום ה-10 שניות האלה, אבל זה מסר, כי אלירן ראינו איך יצא, 20 דקות אחרי או משהו כזה, הוא רץ ואמר, יאללה, אני בשביל הקבוצה, מהר שכנס לשחקן במקומי, אולי הוא יעשה משהו טוב יותר. ובאמת זה ראוי להערכה, ואני מת על עידן ורד על הדבר הזה. אני קצת פחדתי, לפני ש... כאילו שהראו את השלט של החילוף של השמונה, ספרה שמונה, קצת פחדתי לראות איך הוא יגיב, והוא הפתיע אותי, באמת... לא, עידן אחלה גבר, לא פחדתי. באמת. לא פחדתי. לא, היו קטעים, בוא, שנה שעברה עם רוני לוי, שהוא עשה... אבל הוא קצת... א', נראה לי טיפ-טיפה התבגר, וטיפ-טיפה יותר מודע לעצמו ולהכל. חד משמעית, הוא עשה גם זום עם האוהדים. ממש יפה, יוזמה מבורכת. בוא נעשה אימורים. יאללה, אימורים. קודם כל, בוא נגיד לאוהדים, זה פעם ראשונה, אנחנו מתחילים מפה אימורים על כל הליגה, כמו שעושים בפודים הנבחרים.
ונעשה זה, נעשה... אני רוצה עכשיו לדעת... פגיעה פול זה 3 נקודות, ופגיעה בכיוון, מה שנקרא, זה נקודה אחת, כמו שהשנה שעברה בטורניר שלנו הגדול. אני רוצה לדעת מה הזוכה מקבל. אז אני נחשוב על זה עוד מעט. עד הפוד הזה נחשוב, עד הפוד הבא נחשוב על זה. אני מגיע לכם משחקים, תהיו עלי מעד על הדופק. הפועל חיפה, זה דרך אגב, משחקים במחזור החמישי, השלמה בשבוע הבא, באמצע השבוע של שירבי. אני אומר מכבי תל אביב באר שבע תיקו. בסדר, בסדר, תן לו. הפועל חיפה בני יהודה. מהר, מוש. אני? הפועל חיפה בני יהודה. תוצאה. אחד. תוצאה? תוצאה. 1-0 להפועל חיפה. עוז. 1-1. אתה יודע מה, מושיק, בוא נעשה את כל הליגה ואז עוז. מושיק, קריית שמונה, הפועל תל אביב. לא, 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 1-1, תגיד את שלך, לא, לא, לא. טוב. אני הפועל חיפה בני יהודה, אני 1-1. אבל אני גם 1-1. בסדר, אז מה, נו, שחק. עידן, תעשה רישום. יודע מה, תשנה אותי ל-0-0. סבבה. יאללה. קש, הפועל תל אביב, מושיק. 1-1. גול עצמי, אני לא יודע מי ייתן להפועל תל אביב גול, אולי גול עצמי, אבל 1-1. 2-0 לקש, עוז. 0-0. או, זה גם מעניין אצלך. כפר סבא נגד מכבי חיפה. וואי, זה תלוי אם יחליפו מאמן או לא. לא, לא. 3-1 מכבי חיפה. אני אומר... אני 1-0 לחיפה. אני אומר 2-0 חיפה. יפה. מושיק, חדרה מערכת את סכנין. חדרה סכנין? חדרה סכנין, וואי. איזה משחק מגעיל. 1-1. אני 2-0 לחדרה. אני 2-1 סכנין. בירם קיאל, מה? שווה ניצחון, לא? אשדוד נתניה. איזה יופי. משחק טוב, משחק טוב. כמו שאמרו עלינו ועל נתניה. איזה פרומו עם כמה התקפות, התקפות, ראינו. נכסו אותנו. אשדוד מארחים, עידן? כן, אשדוד ב-י"א. אשדוד מארחים את נתניה, אני הולך על 2-1 לאשדוד. וואי, גם אני רשמתי את זה. 2-1 לאשדוד. 1-1. 1-1. אז אני משנה. לא, לא, אז אני משנה. אני משנה, עידן, אני משנה. 2-1 לנתניה. סבבה. באר שבע מכבי כבר היה, מה היה שם? 0-0 לדעתי. ביתר נגד מכבי פתח תקווה. ביתר נגד מכבי פתח תקווה. 2-0 לביתר. נו, איזה מניאק. 1-0 ביתר. 3-0 ביתר, הלאה. לא, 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 3-1 לביתר. 3-1 לביתר, הנה, כך, 3-1 לביתר. אני 2-0, יאללה. סבבה, רשמתי את התוצאות. בפוד הבא, נתחשבן על הזה, ובינתיים נחשוב, בוא נגיד לאוהדים שיתנו לרענות מי משלם. נו רעיונות, מה הם ישלמו כשהם יפסידו לי בסוף? מה השניים שמפסידים נותנים למנצח? אז רק אם אני כבר יורד מהעקב, אז אני רק אגיד את סיכום ליגת החלומות לשבוע זה, בקבוצה של הפודקאסט של ביתר ירושלים, יש לנו את אפסי תומר במקום הראשון, את אלעד לוי במקום השני, ואת יהודה עם הקבוצה יאללה ביתר במקום השלישי, ששלושת הקבוצות באמת טובות, יכולים להיכנס לראות איזה הרכבים טובים הם עושים. מבחינתנו, אני מקום 44, עוז 59, מושיק 72, וסוגר את הרשימה בגאווה במקום 100 ומשהו, גילי פרן. גיפי פרן. גיפי פרן, יפה, אמרת. חבר'ה, אני חייב לרדת, אז תמשיכו ונתראה, נדבר. תודה, עידן. תודה. אני אגיד כבר עכשיו, יאללה ביתר. יאללה ביתר. טוב, מוש, היה לנו פרק מעניין היום. כן, כן, כן. אם נסכם אותו, אז שוב בעטנו בדלי. כאילו, זה לא, בואו, לא הפסדנו, אז זה לא כזה נורא, אבל כשבאר שבע ומכבי חיפה מפסידות, ואתה צריך לדעת לנצל את ההזדמנות ולצבור את הנקודות, בטח שבמשחקים בבית שלך. אבל אנחנו לא החזבנו, הבאנו את מקס גרצ'ין. לא בעטנו בדלי. לא, אנחנו לא בעטנו, אנחנו הבאנו את מקס. נראה את מי נביא בפרק הבא. נראה. טוב, חברים, אז תודה רבה לכל מי שהיה איתנו, תודה רבה למאזינים, תודה רבה לכל האנשים היקרים האלה בוואטסאפ, פודקאסט בצהוב שחור. מושי כל הזמן שם רק רושם, אתם יכולים לבוא ולראות בעצמכם. אוהבים אתכם מאוד. מה? מה עוד נשאר? יאללה, ביתר, יום רביעי, פתח תקווה בטדי. נביא את הנקודות. יאללה ביתר, ותחזירו אותנו ליציאה. יאללה ביתר.